ברוכים הבאים להסבר המעמיק שלנו. היום אנחנו הולכים לצלול אל תוך תעלומה עתיקה, כזו שמסתתרת ממש מתחת לאף שלנו בפרשת כי תבוא. אנחנו מדברים פה על קוד סודי, קוד שלוקח את הטקסטים הכי קשים והכי מאתגרים, ואיכשהו פשוט הופך אותם להבטחה עצומה של אור. אוקיי, אז בואו נצלול ישר פנימה אל תוך התעלומה הזו. תראו, נקודת הפתיחה שלנו כאן מעלה שאלה פשוט עצומה. תחשבו על משה רבנו, האוהב הגדול, הרועה המסור שכמעט הקריב את עצמו למען העם, הסנגור שתמיד שומר עלינו, ופתאום רגע לפני שהוא מת הוא כאילו משנה את אורו לגמרי. בשיא המעמד הוא מנחית עלינו 98 כללות, פשוט מחרידות, אין מכה או מחרה שהוא מפספס שם. אז נשאלת השאלה, איך בכלל מבינים את ההיפוך הקיצוני הזה? איך משה, המגן האולטימטיבי, הופך פתאום לדמות הכי מחמירה שיש? והפער הזה נהיה אפילו יותר מדהים כשמשווים את זה למה שהקדוש ברוך הוא עושה. התלמוד במסכת בבא בתרא ממש שם על זה את האצבע. בפרשת בחוקותיי אלוהים מברך את העם ב-22 אותיות, מאלף על תו, ומקלל רק ב8 אותיות. אבל משה עושה בדיוק את ההפך. הוא מברך ב8 אותיות ומקלל ב-22. הקדוש ברוך הוא מסיים את הכללות בהבטחה של האהבה כדי לשמור על איזון. ואילו משה בטקס של הר גריזים והר ריבל מצווה להזכיר נטו את הכללות. זה לא נשמע לכם קצת מוזר? אז כל זה מוביל אותנו למספר שילווה אותנו לאורך כל ההסבר הזה, המספר 98. 98 כללות. וחשוב להבין, זה ממש לא מספר אקראי, זה בעצם המוטיב המרכזי שלנו כאן. סוג של מפתח הצפנה שדרכו נפנח את הטקסט הסופר נוקשה הזה. והנה השכבה הראשונה של הסוד הזה. בגימטריה, המספר 98 נכתב עם האותיות צדי וחט. שווה בערך המספר שלה בדיוק למילה סלח. קולטים? משה בעצם עוטף את הכללות האיומות האלה באריזה חדשה. רגע לפני שהוא עוזב את העולם הוא משאיר לנו מתנה. הכללות האלה הם לא הסוף, הן ההתחלה. כי תראו, ברכות בדרך כלל מייצרות עוד מאותו הדבר, נכון? אבל כללות מנפצות את האגו. הן שוברות את המערכת הרגילה שבנינו לעצמנו ופותחות פתח לאמת הרבה יותר פנימית, למקום של סליחה ושל געגוע אמיתי. וזה ממחיש את האהבה של משה בצורה פשוט מבריקה. מיד אחרי פרשת הכללות, משה אומר לעם, ולא נתן האל לכם לב לדעת. המדרש מסביר פה משהו מדהים. משה בעצם אומר להם שיש מחיר כבד שהם בכלל לא מודעים אליו. לפי המדרש, כשהייתה סכנת השמדה, משה עמד מול אלוהים וזרק משפט שומט לסטטות. מוטב ימות משה ומאה כיוצא בו, ולא תינזק ציפורן אחת מכם. הוא אשכרה הציע את החיים שלו כדי לבטל גזירה קשה, ומוכיח שהאהבה שלו אלינו היא בלתי שבירה, ודווקא דרך המילים הכי קשות. אוקיי, הגענו לחלק הראשון. האב הבלתי מתפשר, סודו של יצחק. בואו נראה איך האהבה העזה והאבאית הזו מתחברת ישירות לאחד מהאבות המייסדים שלנו. שוב אנחנו פוגשים את המספר 98, והפעם דרך תגלית פשוט מטורפת של החידה. תקשיבו לזה. השם יצחק מופיע בתורה, ניחשתם נכון, בדיוק 98 פעמים. ההתאמה המדויקת הזו למספר הכללות של משה היא ממש, אבל ממש לא צירוף מקרים. יצחק מסמל את האב שלו מתפשר, זה שמפעיל את מידת הדין והגבורה בעיקר על עצמו, אבל מעניק את כל כולו לבן שלו. אם נסתכל על העוצמה של האהבה הזאת אצל יצחק, זה די מדהים. חז"ל מתארים שיצחק התעבר בגלל העשן מעבודת האלילים של אנשים של עשיו. למה? רק כדי לאפשר לעשיו להישאר בבית, שיהיה לו לאן לחזור. ובתרגום יונתן אפילו מסופר שברגע המוות של עשיו, הראש שלו מתגלגל ישר לתוך החק של יצחק אביו במערת המכפלה. אבל יותר מזה, הגמרא מספרת שכאשר עם ישראל חוטא, ואברהם ויעקב כאילו מורימים ידיים, יצחק הוא זה שהופך לסנגור האולטימטיבי שלנו. הוא אומר לאלוהים, בניי הם ולא בניך? אז 98 הכללות האלה בעצם מזמנות את הזכות הזו בדיוק של יצחק, סנגוריה עצומה שנולדת מתוך גבורה. עכשיו אנחנו עוברים לחלק השני, אור בתוך החושך, התמרות במציאות. בואו נעזוב רגע את הפילוסופיה המופשטת ונבדוק איך הרעיון הזה של ברכות חבויות קורה בחיים האמיתיים שלנו, ולפעמים בדרכים ממש מטלטלות. קחו לדוגמה את הסיפור הבלתי נתפס הזה מהתקופה האחרונה. אליה כהן שחזר מהשבי בעזה, עמד תחת החופה שלו, הוא לוקח את המיקרופון ואומר לקדוש ברוך הוא, היית איתי במנהרות. מתוך החושך הכי מוחלט, מתוך הכללה הכי גדולה לכאורה, פתאום נולד חיבור רוחני שקשה בכלל לתאר אותו. תראו, ברכות זה החיים שתכננו. השגרה הטובה, אבל ההתמודדויות, הרגעים האלה שבהם הכל מתפרק. זה הסיפור האמיתי של הקשר. זאת הצעקה שאומרת אני לא מוותר על זה בשום אופן. ויש גם את הסיפור האישי המאוד עמוק הזה. אבא של הרב חטף אירוע מוחי קשה בגיל 52 ונותר משותק. בתוך המשבר הנורא הזה הם שלחו בקשה לציון של הרב עם הבטחה. אם האבא יחזור לעמוד על הרגליים, הוא יקדיש את החיים שלו לחדש שליחות מיוחדת. ו3 שבועות אחר כך, פשוט באורח פלא, האבא הזה צעד לחופה של הבן שלו כשהוא עומד על 2 רגליים, וזכה לחיות עוד 20 שנה של יצירה ועשייה.
הניסיון המאוד קשה הזה שימש כטריגר, זרז אדיר לחיים חדשים ולייעוד מחודש. ומה שמדהים פה זה איך הסיפורים המודרניים האלה מתחברים ישר לטקסטים העתיקים שלנו. הרוקח מפרש את הפסוק משיר השירים, דודי צח ואדום. המילה צח, ששוב זורקת אותנו למספר 98, שווה בגימטריה לסלח. כלומר, גם כשההשגחה מלמעלה נראית לנו קפדנית, אדומה או נוקשה, המטרה האמיתית והפנימית שלה היא תמיד צח, סליחה, הלבנה של החטאים והאהבה כל כך עמוקה שלפעמים דורשת שבירה כדי לבנות משהו טוב יותר. אבל בואו לא נשלה את עצמנו, הכללות האלה בהחלט כבדות. מספרים על האדמו"ר האמצעי, הבן של בעל התניא, שכשהוא היה ילד קטן ושמע בבית הכנסת את הקריאה של פרשת כי תבוא, הוא ממש הפך לחולה מרוב פחד עד יום הכיפורים. כששאלו אותו מה קרה, הרי כל שנה קוראים את זה, הוא ענה, כל שנה אבא קורא, אז שומעים מנגינה אחרת, לא שומעים את הכללות, אבל הפעם שמעתי את הכללות עצמן, ונבהלתי. המשקל הרגשי של הטקסט הזה, לפני שעושים לו את ההתמרה, הוא פשוט עצום ומאיים. וזה זורק אותנו לשאלה ממש מעניינת על צורת החשיבה היהודית. קחו למשל את מסכת יומא בתלמוד, 87 דפים שחופרים לעומק בשיא הטהרה של יום הכיפורים. ואיך המסכת מסתיימת? באופן די מפתיע, במקרה של תומה קיצונית. למה? כי ההיגיון פה אומר שההשגחה משתמשת לעתים קרובות בנפילות הכי כואבות והכי עמוקות, כדי לייצר את העליות הרוחניות הכי גבוהות שאפשר בכלל לדמיין. ריש לקיש מלמד פה עיקרון שהוא פשוט בלתי נתפס. הוא אומר שזדונות נעשות לו כזכויות לאדם שחוזר בתשובה מאהבה. תחשבו על זה רגע. לכל כישלון יש מטרה. הנפילה לא באה כדי לרסק אותנו, אלא כדי לזעזע אותנו ולפתוח בתוכנו כוחות ומרחבים בנפש שהצלחה רגילה וקלה בחיים לא הייתה מצליחה לפתוח בחיים. החושך הוא זה שמייצר לנו כלים חדשים כדי להכיל אור הרבה יותר גדול. להחזיק בתובנה הזאת בזמן אמת? וואו, זה אתבר. יש סיפור על רב עשיר, האב מייזל, שהסביר בעריכות למישהו איך חובה לברך על הרעה בדיוק כמו שמברכים על הטובה. ומה קרה? דקות ספורות אחרי שהוא סיים את ההרצאה המדהימה שלו, הודיעו לו שכל אוניות המסחר שלו טבעו בים. והוא פשוט התעלף במקום. זה רק מראה לנו כמה הרעיון של למצוא ברכה בתוך קושי נשמע מעולה בתיאוריה, אבל דורש כוחות נפש פסיכיים לגמרי כשזה באמת פוגע בנו במציאות. אוקיי, הגענו לחלק השלישי, השואל והשדה, צחוקו של רבי עקיבא. בואו נדבר על אחת הדוגמאות הכי מפורסמות בהיסטוריה לאדם שהצליח לראות ברכה נסתרת בתוך חורבן טוטלי. בסוף מסכת מכות, רבי עקיבא עומד עם החברים שלו, גדולי החכמים, מול הר הבית החרב. הם מסתכלים ורואים שועל יוצא מתוך מה שהיה פעם קודש הקודשים. כולם כמובן מתחילים למרר בבכי מול ההרס הזה. אבל רבי עקיבא, הוא פשוט מתחיל לצחוק. הוא מסביר להם שדווקא העובדה שנבואות הזעם והחורבן התגשמו אחד לאחד, היא ההוכחה הכי חזקה לכך שגם נבואות הנחמה והגאולה התקיימו. הוא בעצם לימד אותם שההרס הזה הוא לא סוף הסיפור. זו פשוט החרישה שחייבת לקרות לפני שצומח משהו חדש. בגלל זה החכמים אמרו לו פעמיים, עקיבא, ניחמתנו. והראייה הזאת של רבי עקיבא, היא מוכיחה את עצמה בשטח. הרמב"ן, המון שנים אחר כך, מסתכל על השממה של ארץ ישראל ואומר, חברים, הכללה הזו היא בעצם ברכה בתחפושת. השממה הזו שמרה על הארץ במיוחד בשבילנו, ולא נתנה לאף עם אחר להשתקע בה. ואנחנו רואים את זה גם בימינו. תושב גוש קטיף שנעקר מהבית שלו, פגש פעם שכן ערבי שסיפר לו שמאז שהיהודים עזבו, הכל פשוט הפך לשומם ושום דבר לא מצליח לצמוח שם. כללת השממה מתגלה פתאום בתור איזה מגן שממתין בסבלנות לבעלים האמיתיים שלו. והנה אנחנו מגיעים לחלק הרביעי והאחרון, ההתמרה האולטימטיבית, מכללות לשמחה. זה הזמן להגיע לשיא של ההסבר שלנו ולחשוף את ההיפוך הלשוני והמתמטי הסופי של הטקסט העוצמתי הזה. חז"ל מצביעים על ההבדל עדין אבל סופר קריטי בשפה שלנו. המילה ויה מסמלת בדרך כלל את הצער של העבר. לעומת זאת המילה והיה, כמו שמופיע בתחילת הפרשה שלנו, והיה כי תבוא, היא הסמל לשמחה של העתיד. המעבר הלשוני הקטן הזה מזכיר לנו שהתהליך הזה כבר מקודד בתוך השפה שלנו. העבר הקשה והכואב, בסופו של יום, יפנה את המקום שלו לעתיד של שמחה והתחדשות. הסיפור הבא תמיד עושה לי צמרמורת. האדמו"ר מקלויזנבורג, ששרד את הזוועות הכי נוראיות של השואה, ואיבד כמעט את כל המשפחה שלו, עמד יום אחד בבית כנסת בארצות הברית כשהגיעו לקריאת התוכחה והכללות בפרשת כי תבוא. עכשיו, בזמן שכולם מסביב קראו את הכללות בלחש, ממש רעדו מפחד, הוא פתאום התחיל לצעוק בכל רם. כבר כל הכללות התקיימו. עכשיו צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא שהגיע הזמן לרחמים. זו הכרה מלאה ומוחלטת שכוס הטרליה כבר ריקה לגמרי. ועכשיו פשוט חייב להיכנס האור. ופעם אחת אחרונה בואו נחזור למספר 98 כדי לגלות את סוד הניצחון שלו. החידה מביא סיכום פשוט מבריק.
נאמרו 98 קללות, נכון? המילה צבאה, מלשון מלאה צבאה, כלומר העונש כבר הושלם עד הסוף, שווה בגימטריה בדיוק 98. אבל זה לא נגמר פה. לעתיד לבוא, הקללות האלה יתהפכו לגמרי לשמחה, כי התנחשו איזה עוד מילה שווה 98 בגימטריה? המילה נגילה. לשמוח, המספר שהתחיל בתור העונש הכי מחריד שיש, מתגלה בסוף בתור המפתח לשמחה הכי גדולה שאפשר לדמיין. וזה, חברים, משאיר אותנו עם מחשבה שנוגעת לכל אחד ואחת מאיתנו. אם החושך הכי עמוק, הקללות הכי נוקשות, מחזיקים בתוכם את המפתח לשמחה האדירה של מחר, אז איך אנחנו אמורים להסתכל עכשיו על הקשיים של היום? קחו את השאלה המטלטלת הזו איתכם להמשך הדרך. תודה רבה שהצטרפתם אליי להסבר המרתק הזה על סוד פרשת כי תבוא. נתראה בפעם הבאה.